נולדתי אל תוכה, אל תוך הציר הקטנה והישנה של פעם. זו שטופת האור והמוקפת בגדר אבן ירושלמית, שאליה היו מונחים פחים מסוידים בלבן, שבהם היו עציצי גרניום בשלל צבעים, ותבלינים, תבלינים לרוב. הריחות, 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 אתם יודעים, והיו שם הננה, והמנטה, והרודה, והשיבה, והלואיזה. הריחות, הריחות. ובירכתי החצר עמד לו שיח יסמין קטן, ולצידו בראש, ובסמוך הבית הקטן, שני חדרים, חמישה נפשות, חמש נפשות, וזיכרונות, הרבה זיכרונות מן הבית הקטן והיפה ההוא, שהיו בו הרבה חום והרבה אהבה, והצלילים, צלילי החצר העיר, צלילי הספנולית המתגלגלת של הוריי, וצלילי בית הכנסת הסמוכים, וקולות השוק מן הרחוב הסמוך. ובסופי שבוע, ריחות המאפים והתבשילים שכה היטיבה עם מי לבשל, ובצהרי יום שבת, ניחוחות האניס מכוסית הרקי של אבי, וניחוחות החמין שזה עתה על השולחנם. אתם יודעים, לריחות יש, הם כמו מכונות זמן, יכולים לקחת אותך אל שורשי ילדותך. והחצר הקטנה כבר איננה. ונעלמו השיחים, ונעלמו עצי הברוש, והציצים הישנים של פעם. ונעלמו גם צלילי הספניולית היפה. ונותרו הזיכרונות, ונותרו החלומות, ונותרו המסעות. כי כל מסעותיי מאז, כל מסעותיי המוסיקליים ברחבי הים התיכון, בכל שנותיי, ברדיו ובטלוויזיה, מתחילים שם, בחצר הישנה, הקטנה והאהובה היא. ולפני כשנתיים, הבאתי בפני הטלוויזיה החינוכית רעיון להגיש תוכנית שתיקרא חלום לים התיכון, תוכנית שתיקח את הצופים למסע ים תיכוני, מחופי יפו ועד לחופי גיברלטר. בחינוכית אימצו את הרעיון ויצאנו לדרך. משם נולד הרעיון גם להעלות את התוכנית הזאת גם על במה. מופע מוסיקלי שכולו מסע שיוצא מחופי יפו דרך חופי הים התיכון עד בואכה גיברלטר, צפון אפריקה וכל הדרך חזרה. אז בשעה הקרובה נצא לטיול בעברית, במיוונית ובטורקית ובספרדית ובפורטוגזית ובצרפתית ובאיטלקית. שעה קטנה שכולה חלום נוסטלגי, מוסיקלי, לים התיכון. ואני שמח להזמין לבמה את שותפתי למסע, את הזמרת ליצה טרמי. Oh,